נוצרית, לא מוסלמית, לא יהודית, גם במובן הדתי, גם אגב לא ציונית, אני שמעתי אומרים ציוני, זה, אל תצביעו לציונים, בבקשה שערו לי איפה כתוב במצע ציוני, למה לא כתוב, ארץ המפלגה של אזרחי ישראל, האזרחים שרוצים צדק, ולא משנה אם הם ערבים או יהודים, אם הם נוצרים או מוסלמים או דרוזים, זה בכלל לא משנה. מרץ המפלגה היחידה שיש בצמרת שלה גם יהודית וגם ערבית. מרץ הייתה יהודית, הייתה הראשונה שהכניסה אישה ערבית לכנסת. מרץ יש לה חצי נשים וחצי גברים, המפלגה היחידה שבראשה עומדת אישה. אנחנו מסתכלים על השותפות בארץ של כלל האזרחים, לכל אזרח יש מניה. אתה יש לך מניה אליאז במדינה כמו שלי יש. היא שייכת לך כמו שהיא שייכת לי. אותו דבר. וזה יכול להרגיז אותך ולהרגיז אותי. למה היא שייכת גם לך, למה שייכת גם לי? אבל אנחנו כולנו אזרחים שווים. וכולם חייבות להיות חנית גובי, עושה שאני לא מתחיל איתם. אבל יש לה זכות לעשות אותה. יש הרבה דברים שהיא אומרת שאני לא מזדהה איתם. אבל יש לה זכות, אפילו חובה, לומר אותה. גם אם הם קשים, גם אם הם מקוממים, כל עוד לא מדובר בהסתה. כל עוד לא מדובר בעבירה על החוק. ולכן שפעם אחר פעם באות כל הסירות, מהבית היהודי ועד המחנה הציוני, ומנסות לפסול אותה, אז אנחנו תמיד מצביעים נגד הפסילה הזו, יחד עם הסיעות הערביות או רשימה משותפת, ומתברר שיש לנו בבית המשפט העליון בכל זאת אנשים שופטים שמבינים שאת החוק צריך לשמור, וגם אם ועדה פוליטית פסלה את חנין זועבי, זו לא סיבה לפסול אותה, היא צריכה להתמודד. תראו, מרד זו מפלגה שכ-80-85% מהמצביעים שלה יהודים, כמו אגב אזרחי מדינת ישראל, בעלי זכות הבחירה, 85% יהודים. ואגב, זה המספר, 85%, כי אתם יודעים, האוכלוסייה הערבית הרבה יותר צעירה, וגם כשאומרים 20% זה כולל את ירושלים, אין להם זכות הצבעה. לעומת זאת, הרשימה המשותפת, אני לא יודע, 95% מה מצביעים, אני לא יודע, פחות או יותר הם ערבים. וחשבנו שיש פה אמירה חשובה שהיהודים והערבים יעשו חבירה כזו של פעם ראשונה בהיסטוריה, אף פעם חדש לא חתמה, אף מפלגה חוץ מבל"ד. חשבנו שזה דבר חשוב ביותר, וכאן זה לא חדש, זה רשימה משותפת. אני פניתי לחברי, חבר כנסת דוב חנין, 12 יום לפני סגירת הרשימה, לפני המועד האחרון, להגשת הסכם עודפים, וירדנו מזכותו, הוא מיד היה בעד, וצלצל אליי באותו ערב, אמר לי, תשמע, חדש בעד, וגם טיבי בעד. יש לנו בעיה עם האסלאמי ועם תג'אבו. איתם יש בעיה. ומה לי, תראה, אני מציע, אל תעשה שום דבר, אני חושב שתוך יום יומיים אני אחזור אליכם תשובה חיובית. כל יום צלצל, אמר לי, אני מאמין שמחר תהיה תשובה חיובית, אני לא בטוח מאמין. בשבת לפני שבועיים צלצל אליי, אמר לי, תשמע, יש בעיה עם התנועה האסלאמית. אני מבקש שתבקש מחבר כנסת עיסאווי פריג' שירים טלפון לבן הכפר שלו, אברהים סרסור, מהתנועה האסלאמית, חבר כנסת, וישכנע אותו.